Steve Aoki, Laid Back Luke, it's the Turbulence Remix. Welcome to Flight 909, taking you on a journey all around the world. Are you ready? Are you ready? Ready for takeoff? We hit Terminus! Let's go! ריקו, חבר הכי טוב שלי, כפרה עליך, שיהיה לך הרבה מזל טוב. אתה בן 21, אתה כבר בן אדם גדול. נשמה שלי, תמשיך להיות הילד הכי מוצלח בחבורה. אני גאה בך יותר מה שאימא שלך גאה בך. מזל טוב נסיך כאן, שתמצא את האהבה שלך ואז תצא איתנו סוף סוף, תמשיך להיות נסיך כמו שאתה. עומר יא אח, המון מזל טוב, כפרה עליך, אוהבים אותך, תישאר כמו שאתה. טוב עומר, שיהיה לך מלא מזל טוב ותעשה הרבה חיים וסקס ואלכוהול ותחיה. עומר, מזל טוב אחי, אוהב אותך. מלא הצלחה, מלא אושר, יא כאפות, תהנה כמה שאתה רוצה מאהבה, ממסיבות, שיהיה לך רק טוב. ואני אוהב אותך, במזל טוב כפרה עליך, מלך. עומר ריקו, אני אוהב אותך. הנה על סמי יוסף, אין כמוהו בעולם, חולה עליך, אוהב אותך. אני אוהב אותך, שיהיה לך מלא טוב. עד 120 אח שלי. אוהב אותך יותר מהכל אח שלי. חיים שלי, אם שערות היה דבר חשוב, הם לא היו שמחות על התחת. אני אוהב אותך, ואמא שלי, מזל טוב. עומר עד 120, אתה כבר זקן. מה שמאחל לך, מה שאתה מאחל לעצמך, עד 120 אחי. עומר, אני רוצה להגיד לך מכל הלב, המון מזל טוב. תמשיך להיות בן אדם מקסים כמו שאתה. אוהבים אותך. אתה שחקן גדול בכדורגל ואני אוהב אותך. מי זה עומר יוסף? אני לא מכיר אותו, אבל שיהיה לו מזל טוב. ועד 120, שמעתי ילד חרא, אבל יאללה, בשבילו הכל.